טוב, שלום לחבר הכנסת עמית הלוי, חבר ועדת חוץ וביטחון. אנחנו משוחחים היום כי בתחילת השבוע אתה בראש קבוצת חברי כנסת וגם פעילים חברתיים נוספים שלחתם מכתב לשר הביטחון ישראל כץ בדרישה בעצם להנהיג מספר שינויים בהליך בחירת הרמטכ"ל, שהכותרת שהייתי נותן להם זה שינויים שאמורים להגביר גם את השקיפות ובעיקר את המקצועיות בכל התהליך הזה של בחירת רמטכ"ל ושל פיקוח על מערכת הביטחון שתחתיו. בוא תספר לנו מה הרקע למכתב הזה ומה המנגנון בעצם שאתם מנסים לייסד. כן, הרקע הולך הרבה אחורה, אבל אחרי השביעי לאוקטובר אני חושב שצריך, לא צריך הרבה הסברים. אנחנו אחרי כישלון מערכתי, לא כישלון מבצעי של, אתה יודע, מבצע מסוים שעושים איזה תחקיר על פעולה מסוימת של צה"ל או מחשבה מסוימת, במידה מסוימת זה אפילו יותר מהקונספציה של יום כיפור. יש פה כישלון גם של מערך המודיעין, גם של מערך ההגנה, גם של מערך ההתקפה, וכישלון עמוק מאוד. אני מזכיר לך הערכת מחקר, עמית סער שהתראיין לא מזמן, שיהיה בריא, אמר משפט שלפי דעתי דרמטי מאוד. הוא אמר: אני 30 שנה בתפיסות כאלו, שגם כשבאו אליי באותו לילה וגם שהיו סימנים כאלו ואחרים, המראיין שואל אותו: אבל הביאו לך סימנים כאלו ואחרים? הוא אומר: גם בדיעבד, אומר עמית סער, אני לא יכולתי להשתחרר ממחשבות כל כך עמוקות ושהולכות אחורה הרבה מאוד שנים. אז אנחנו אחרי השביעי לאוקטובר שילמנו בדם ילדינו והילדות שלנו, ואנחנו צריכים להפיק לקח, ואנחנו דרשנו משר הביטחון בהחלט, יחד עם פורום משפחות השכולות, פורום גבורה, יחד עם מפקדים במילואים בראשות חזי נחמה, אלוף משנה חזי נחמה, ועוד גופים אחרים, כתף ישראל ואחרים, את הדבר פשוט הבא: אתה ממנה רמטכ"ל, פעם אתה חייב למנות רפורמטור. אתה לא ממנה עוד רמטכ"ל. אני אומר, זה נכון לכל תפקיד ציבורי כזה, האמת, וזה היה נכון גם בעבר. אבל עכשיו, אחרי שאנחנו את הלקח למדנו על בשרנו, המתבקש הוא שההליך יהיה שונה. ולכן אנחנו ביקשנו שני דברים שיקרו, שני דברים מרכזיים. אחד, שכל מועמד שמתראיין אצלו ביממות האלו ממש, יגיש לו תוכנית. אנחנו ציינו 5 נושאי ליבה מבחינתנו, אבל שיגיש לו תוכנית על הרפורמה הדרושה במערכת הביטחון אחרי הכישלון. התייחסנו גם להכשרות. בסופו של דבר שאתה מנתח את השביעי לאוקטובר, אתה אומר יש פה כישלון עמוק, גם בזיהוי האויב, גם בהבנה של האויב, גם בדרכי ההתמודדות לו, גם בתוכנית המבצעית מאז השמיני לאוקטובר והלאה. כלומר, אני אומר, חלק מהדברים אגב הופיעו בוועדות וינוגרד, ובכל זאת לא הוטמעו בצבא ההגנה לישראל. אז אלו הדברים שקודם כל שיתייחס בכתב. אנחנו רוצים התייחסות ברצינות, אזרחי ישראל רוצים, אנחנו עושים את זה בשם רבים מאזרחי ישראל, באים רמטכ"לים, זה לא מועמד לעוד איזה, אתה יודע, פקיד זוטר באיזה מערכת ממשלתית, זה אחד שצריך להיות אחראי על הדבר העיקרי, הבסיסי ביותר, שמדינה מחויבת, וזה לשלום האזרחים. לכן ביקשנו א', שתהיה התייחסות בכתב של כל מועמד לנושא ליבה, 2, שהדברים האלו יתפרסמו, לפחות בתמצית לציבור הרחב, וידונו בוועדת חוץ וביטחון, כשכל מועמד יגיש ויציג את תפיסת הביטחון שלו. זה נראה לי דבר אלמנטרי, הוא דבר קיומי אחרי השביעי לאוקטובר, ואני מאוד מקווה שהדברים האלו יבואו לידי ביטוי בהליך הזה, ופנינו בעניין הזה, אני חייב לומר, לכל שרי הממשלה. בסוף הממשלה היא זו שממנה את הרמטכ"ל, ואני מקווה מאוד שהכיוון הזה לפחות יבוא לידי ביטוי. כן, אז אני רוצה באמת להקריא מתוך המכתב הזה. מה שאתם ביקשתם זה שהמועמדים יתייחסו בכתב ל5 שאלות עיקריות. אחת מהם זה הכשרה, האם ואיזו רפורמה נדרשת בהכשרת המפקדים והקצינים, בניין הכוח, מה השינוי הדרוש בבניין הכוח בכל ההיבטים שלו, גם ציוד, גם מילואים, גם אימונים, יחסי דרג צבאי ודרג מדיני, מה השינויים שצריך לעשות בתחום הזה, המטכ"ל ומבנה צה"ל, האם צריך לשנות דברים מבניים במבנה של הצבא, והרמה האופרטיבית שזה קשור לביצועים ולניהול המלחמה בעצם, מה צריך לעשות כדי שדברים ישתנו. מהדיבור שלכם כרגע עם השר כץ, מפניות שלכם אליו, מה התגובה שלו? איך הוא משיב לדבר הזה? אני מציע שתפנה ישירות, כיוון שאנחנו עוד לא זכינו למענה של ממש, כאילו, מה הכוונה? אני ראיתי בתקשורת שכבר יעיין את כל המועמדים, או לפחות חלקם. אני אומר שוב, הדרישה שלנו היא לא דרישה פוליטית במובן, אתה יודע, של איזושהי התנגחות או רצון
לאיזשהו הישג נקודתי כזה או אחר, לפעמים מפלגות, אתה יודע, וחברי כנסת מנסים להשיג דברים מסוימים לקהל מסוים. הפנייה הזאת היא פנייה, אני חושב, בשם כל אזרחי ישראל שרוצים לראות רמטכ"ל שבעיקר יעשה את הרפורמה הדרושה. יש הרבה דברים שוטפים, יש הרבה דברים, אתה יודע, שהם ככה חצי אוטומטיים בכל מערכות גדולות האלו, אבל יש את העיקר. וכדי שאנחנו לא נחטא עוד פעם ומרוב עצים לא נראה את היער, היער השחור שסביבנו ולא נדע להתמודד איתו, אז זה דרוש. ואני פונה גם כאן בבמה המכובדת שלך, גם לשר הביטחון, גם לראש הממשלה אגב, שיש לו כמובן אחריות רבה וגם שותפות אני מניח רבה במינוי הרמטכ"ל, וכמובן לשרי הממשלה. אני מצפה מכל שר בממשלה הזאת, ואני מציע שתראיין כל שר ותשאל אותו מה כוונתו, כשמביא שר הביטחון או אחר המלצה, מה בכוונתו לשאול, מה בכוונתו לבחון. אני אומר שוב, זה לא רק הרמטכ"ל, עקיבא. בסוף הליקוי לא היה ליקוי פרסונלי, זה היה ליקוי מערכתי, לכן התייחסנו גם לעבודת המטכ"ל כולו, אבל ברוב, בסוף ראש המערכת יש לו השפעה יתרה, ולכן אני מצפה מכל שר. אנחנו עושים את זה כחברי כנסת, זה לא בא לפתחנו, אנחנו לא מצביעים על מינוי רמטכ"ל, זה בתוך הרשות המבצעת, אבל כל שר מחויב לדרוש ולראות את השינוי. ביקשנו שיהיה בכתב, זה יכול להיות באופנים שונים, לא כל מילה שם היא תורה מסיני במכתב הזה, אבל העיקרון הוא הכרחי, הוא חיוני. אנחנו לא קיבלנו תגובה, אני מאוד מקווה שראש הממשלה והממשלה אכן ידרשו שינוי גם בהליך של המינוי, וכמובן בתוצאות, זה העיקר. כיום כשמצביעים על רמטכ"ל הוא מופיע בפני הממשלה, יש הזדמנות לשרים לשאול אותו שאלות, לראיין אותו, שהשר מגיע עם איזו המלצה אחרי שראש הממשלה הסכים ומעבירים את זה, אתה יודע, כמו שמעבירים החלטות אחרות. שמע, מעבר ההליך היה מהסוג הזה, עיין ערך מינויו של הרמטכ"ל הלוי, שזה עוד היה בממשלת מעבר, אני יודע, חצי בכלל, אתה יודע, אם זה היה ממשלה אחרת, אז לא בטוח שהגורמים הבלתי נבחרים, אבל הקובעים, לצערנו, הם היו מאשרים בכלל את ההליך הזה, אבל בכל מקרה, למיטב ידיעתי לא. כלומר, אחרי זה אולי הוא מגיע לממשלה ועושה מה שנקרא ברמת הטקס, אבל ברמת ההצבעה, אני לא זוכר דבר כזה של ממש, אתה יודע, ראיון ממשלתי, מה שנקרא, ששרים יכולים לשאול ולבחון, וזה בדיוק העניין. יש שאלות, ויש לנו שאלות, ויש לנו שאלות למה במערכת הצבאית, כשהנגדת ו' כותבת כנורמה, לא על הפעולה הספציפית, למה כשהנגדת ס', למה כשהנגדת ו' כותבת ביוני וביולי ובאוגוסט, אומרים תרחיש בדיוני להפליא ומנפנפים אותה, ואף אחד במערכת לא מתעורר. למה אין אופציה במערכת, אפרופו הצעת החוק שאני מוביל איפכא מסתברא, או הצעת חוק הנגד, האפשרות של אנשים לעלות, למה בכלל לא לעלות לפיקוד יותר בכיר, כדי כשהם שמים בדרגים יותר נמוכים, למה הייתה, אפרופו מה שהזכרת, הנקודה השלישית במכתב שלנו על יחסים בין דרג צבאי לדרג מדיני, שוב, לא תחקיר מה קרה, למה ב-12 בלילה לא העברתם, אלא איך אתה מתקן, או ב-2 בלילה, או ב-4 בלילה, למה ראש הממשלה לא רואה שום דבר בחומר, כשהוא מדבר עם אבי גיל בבוקר, אלא איך הגענו, אלא איך אתה מתקן, איך אתה מייצר מערכת שבה מערכת היחסים היא כזאת, שברור שהצבא הוא חלק מדמוקרטיה, שאין דבר כזה שרמטכ"ל מקליט את אנשי מבקר המדינה, בניגוד לחוק, בסתר, דברים שהידרדרנו בשנים האחרונות. שוב אני אומר, בעיקר קודם כל למערכת שההכשרה שלה לקויה. בסוף אנשי אגף המודיעין לא ראו, וכמו שאומר המצער לא יכלו לראות, על פי תפיסתם. כלומר, הם לא חבשו את המשקפיים הנכונות, לא ניתנה להם ההכשרה, לא ניתנו להם הכלים האלו, בכלל לראות את זה. תחשבו, אני חוזר על המשפט המונומנטלי הזה, במובן הזה הוא אומר, אני לא יכולתי, כלומר, חבשתי משקפיים 30 שנה, ואתה מבקש שאני אראה את המציאות אחרת. איזה משקפיים, איזו הכשרה אופטית נותנים לאנשי המודיעין, מ-7 לאוקטובר והלאה, מה הכוונות שלו? מה, אתה יודע, לא צריך לקחים מפורטים בכל נושא, צריך לבוא עם הכוונה כללית לשינויים, ואני אומר שוב, חלק מהשינויים עלו גם, אפרופו מה שהזכרת, מילואים ואימונים, עלו גם בווינוגרד ולא תוקנו מאז ברובם, בסדר, הוקמו צקחים, הוצמודי, אבל לא בהיקף האימונים של חיל היבשה, ועדיין, מי מנהל את זירת המערכה,
איך אנחנו מתמודדים או נערכים לאיומים שסביבנו. בכל הדברים הללו צריך להיות שינוי. זה בדמנו, אין סיבה שההליך יתנהל כדאשתקד. אני אומר ביושר, לא קיבלנו תגובה של ממש, ואני חושב שכל שר בממשלה צריך לתת את דעתו על העניין הזה, ולכן הצטרפנו גם למשפחות השכולות, וגם למפקדים במילואים. אני חייב לומר, לא פעם ראשונה, מעלים את הצורך הזה, גם בזמן המלחמה. חזי נחמה כידוע ביקש שינוי של התוכניות המבצעיות. מגיע רמטכ"ל חדש, ראוי לוודא שאכן אנחנו לא נעשה את אותו ניסוי ונצפה לתוצאות דומות, תוצאות אחרות. כן. כן, בהחלט מדובר במהפכה בכל הנוגע לדבר הזה. זה באמת בלתי נתפס שזה לא היה ככה עד היום. זה דבר כל כך אלמנטרי, שיהיה איזושהי בקרה ציבורית של הממשלה, של נבחרי ציבור על האדם שנושא בתפקיד הכי חשוב הזה. אבל בעניין הזה, במידה ולא יענו למכתב או לא יתייחסו, כמו שתרשה לי לתת הערכה מודיעינית, זה מה שהולך להיות כנראה. האם אתם חושבים להוביל את זה בחקיקה? לא למועמד הזה, כי זה יהיה מאוחר מדי, אבל זה דבר שצריך להיות בתוך המערכת שלנו. אני ביקשתי לעשות את זה דיון בוועדת חוץ וביטחון, עוד לא סיימתי להחתים את כל החברים. קודם כל נעשה על זה דיון בוועדה, נשמע את גורמי צה"ל, את הגורמים האחרים, בעיקר את גורמי הממשלה, ומשם בהחלט אפשר להתקדם לחקיקה. אני יודע, יש הרבה מאוד דברים במדינת ישראל שהשכל הישר היה אמור להנחות. לא כל דבר, גם בתורה, לא כל דבר הוא בחוק. חלק זה, אתה יודע, אחד הנימוקים היפים, למה הרמב"ם לא מנע את מצוות יישוב ארץ ישראל כמצווה, היא בגלל שזה דברים שהם בטבע העולם ובטבע האדם ובטבע האומות. לא צריך לומר לכל ארץ צריך להיות, כל עם צריך להיות הארץ, והארץ הזאת היא שלנו ולכן אנחנו בה, ולא צריך ציווי במובן כמצווה ועושה לעשות את זה, אלא אפשר גם בדרך ארץ שהיא קדמה לתורה. ולכן יש הרבה דברים שהם צריכים להיות דרך ארץ. אני קיוויתי שזה ככה יהיה. יש הרבה דברים שהממשלה עושה, ולא כל החלטה של רגולטור היא החלטה שהיא סטטוטורית, כלומר שהיא בחוק ממש. אבל אתה צודק שאם נראה שזה לא יקרה, אני אומר לך יותר מזה, אנחנו ביקשנו גם בצד שני הדברים הללו, לא הזכרתי מרכיב שלישי, חוץ מההתייחסות בכתב של המועמדים לשאלות הגדולות, וחוץ מדיון פומבי, כדי שהשיחה הזאת תקבל פידבק בוועדת חוץ וביטחון. ביקשנו גם שהחלטת הממשלה מלפני שנים תשונה, והרמטכ"ל לא ימונה ל3 שנים פלוס אופציה להארכה של שנה, אלא דווקא הפוך. אנחנו נמצאים בזמן קריטי. אם השביעי לאוקטובר לא הבהיר את זה לאנשים, אז אין לי מילים לתאר את זה, אבל אני חושב שאנחנו צריכים להפוך את הסדר. כלומר, לומר לרמטכ"ל, אנחנו בוחרים אותך כרמטכ"ל רפורמטור, כמו שאמרתי קודם, תשנה את הדברים הגדולים שמחייבים שינוי. אני אומר לך, עקיבא, לך אני לא צריך לומר, עשית תחקירים חשובים במידה, אני חושב שהם שיקפו את הדברים הדורשים שינוי בצה"ל, ממושגי היסוד של ניצחון והכרעה שהוחלפו בפירוק, מיטוט ועוד כל מיני מילים, ועד ההכנות הכי קטנות של הימ"חים ודברים אחרים. לכן אני חושב שצריך להחליף הפעם את הסדר, לומר לרמטכ"ל, אתה נבחר לשנה, אולי אפשר קצת יותר, אבל אתה נבחר לתקופה, והדבר העיקרי שאתה צריך לעשות זה להעמיד צה"ל אחר, לא צה"ל של ה6 לאוקטובר, וגם לא צה"ל של היום, שלא יטעו. אנשים אומרים, הנה יש הישג פה, הישג שם. אני חושב שרוב ההישגים הם אגב על אותו מודל של מודיעין, חיל האוויר ומבצעים מיוחדים, אבל הערכות לאיומים ממשיים, אנחנו רואים פה 15 חודשים, אני מדבר איתך ביום שהאויב העזתי חוזר צפונה, כיבוש, שליטה וטיהור מלא לא קרו ברצועת עזה ולא בכדי, בין אם זה בגלל מחשבה מבצעית לוקה בחסר, בין אם זה חוסר יכולת תמרונית בשטח. כך או כך, אני מציע שהרמטכ"ל ימונה לשנה, יעשה את הרפורמה או לא, ובהתאם ייבחן המשך שירותו כרמטכ"ל. יכול להיות שהערכה המודיעינית שלך נכונה, ונידרש לצעדים אחרים כמחוקק. אני מתחיל בדיון בוועדת חוץ וביטחון, אני מקווה שהיא תקרה בזמן הקרוב, ומשם נתקדם. 100%, אני מקווה שהמהלכים האלה יצליחו. זאת באמת רפורמה נדרשת וכמעט אלמנטרית, כמו שאתה אומר שאין מצווה ליישוב ארץ ישראל, אין גם חוק שאומר לנשום, דבר כזה היה צריך להיות מובן מאליו,
ובאמת אני מקווה שזה יצליח והדברים האלה יקרו. אז תודה רבה לך על הזמן ושיהיה בהצלחה. תודה. בשורות טובות. תודה.